שטוב, נכנסנו למלחמה רצינית. לראות את הפגזים מהר. פשוט דורסת את המחבלים וממשיכה הלאה. יוצאת להתקפה. יש מקלעים לוודא השמדה על כל מה שנמצא במרחב. הפלוגה הורידה באזור 50 מחבלים. קוראים להן הגר, הילה, טל שרה, מיכל, קרני, אופיר ותמר. רק בנות 20 פלוס מינוס, אבל הטנקיסטיות האלו והחברות שלהן לפלוגה עשו ב7 באוקטובר היסטוריה. הנשים הראשונות בישראל, כנראה בעולם כולו, שלחמו בקרב שריון. קרב הרואי שבו הרגו עשרות מחבלים והצילו קיבוץ שלם. בצילום הזה שמתפרסם כאן לראשונה רואים את הטנק של קרני, מפקד את הפלוגה, פורץ בסערה את השער של קיבוץ חולית בדרכו לטהר את הקיבוץ ממחבלים. יום הקרב שלהם מתחיל בבוקר של שמחת תורה, 7 באוקטובר. כשהמחבלים פורצים את הגדר מעזה לעוטף, הטנקיסטיות נמצאות בכלל הרחק משם, בגזרה אחרת, בגבול מצרים, בבסיס שלהן, בניצנה. הן מתחילות לנסוע עם שני כלים, טנק וקטלן, סוג של רכב משוריין, לכיוון צפון. הטנק דוהר באופן מאוד יוצא דופן עשרות קילומטרים על כביש 232, בדרך ליישובי עוטף עזה. ליד מוצב סופה הן נתקלות בעשרות מחבלים ששועטים לעברן ומתקדמות לכיוון הגדר. בגדר המערכת של רצועת עזה הן מבחינות באותו פתח ענק שיצרו המחבלים ומשאירות שם טנק אחד לשמור. הטנק של מפקדת המחלקה שקד שמונע מעכשיו מהעזתים להמשיך ולעבור דרכו לכיוון עזה או לכיוון ישראל. שאר הלוחמות ממשיכות לקיבוץ חולית. במקביל מיכל, מפקדת המחלקה, יוצאת עם הטנק שלה לסייע בקרב בקיבוץ סופה. במשך 6 שעות הן נלחמות לצד לוחמי לוטר אילת, שלדג וסיירת גולני. פוגעות בעשרות מחבלים, מנקות את הקיבוצים מרוצחים. השבוע, חודש וחצי אחרי, פגשנו אותן לשחזור ראשון של יום הקרב שייכנס לספרי ההיסטוריה. בעצם בשעה 6:30 בבוקר, טל מגיעה לחדר שלי, מעירה אותי, אומרת לנו שיש חדירת מחבלים, לא באמת מבינים את גודל האירוע. אני נמצא בבית, יש לנו 2 טנקים תמיד בכוננות, שהייעוד שלהם הוא גבול מצרים, נותן להם פקודה לנסוע על הכבישים לכיוון מצרים, לכיוון הגדר, ואומר להם שניפגש בדרך. זה מאוד יוצא דופן. מאוד יוצא דופן. לטנקים לעזוב את הגזרה ולנסוע לכביש צפונה. זה מאוד חריג. אבל תוך כדי הדיווחים של בין 6:30 ל7:30 בבוקר, אנחנו מבינים שזה משהו בסדר גודל אחר. אני מחליטה בעצם להעלות את הטנק של מיכל על פילדלפי, אומרת לה בגדול, תעלי על הציר המערכת ופשוט תיסי צפונה, תהי זמינה בקשר לפקודות. צמצמנו לכיוון צפונה, ליישוב סופה. שם בעצם ראינו את ההתקלות הראשונה, האכזרית שעלתה על מטען עם פצועים בחוץ בהכרה. מפקדת הכוח שלנו, המ"פ, עלתה לגג של הקטלן, תפעלה את המקח ובעצם דרכה אותו. כשהגענו לסופה, שם ראינו את האכזרית מרוסקת על הרצפה עם פצועים בחוץ, אז שם נפל לי הסימון שאנחנו באמת בלחימה, וששומעים אש מסיבית מסביבנו ואומרים לנו שזה מחבלים. שם אני קיבלתי תמונת מצב שבאמת נכנסנו למלחמה. אני מגיעה להתקלות, אני מזהה את המח"ט, 2 רכבים, ואנשים מאחורי הרכבים, היה שם פצועים גם, ואני מתחילה לשמוע יריות מצפון לכביש. אני רואה על הציר עשרות מחבלים עם טנדרים, אופנועים, RPG. אני עוצר מולם, יש איזה ממש כמה רגעים של שקט, אני אפילו יורה כדור אחד באוויר כדי לוודא שזה לא כוחותינו, ואז מתחיל קרב יריות קשה, בערך חצי שעה. אנחנו הם ביתרון מספרי עצום, אפילו מתקרבים לכיווננו, והטנק שיצא מהגזרה ועשה את כל הנסיעה הזאת על הציר בעצם הגיע. אני עולה על הטנק. המח"ט נכנס אליי לטנק, הוא אומר לי שהתקילו אותם מצפון ושיש מחבלים בכל העצים מצפון אלינו. ושאני אתחיל לסרוק, אני ישר טוענת את הכלים שלי. כל הצוות פשוט אומר לי שהוא מזהה מחבלים. ואנחנו מתחילות לבצע ירי. מתחילות בהתחלה בירי של מקלעים למחבלים שיותר קרובים אלינו. ואנחנו ממשיכות לירי פגזים למחבלים שטיפה יותר רחוקים. את ממש רואה את הפגיעות? אני רואה את הפגיעות, אני רואה אותם נופלים. אני ואילה נשארנו בקטלן, טל תפעלה את כל המערכות קשר להבין תמונת מצב בשביל לעזור למח"ט עם כל הקשרים.
אני והילה עלינו על הציר של 232. אני יושבת בנהג, הילה יושבת בקטלנית, שזה מערכות הירי של המקח. היא בעצם אומרת לי שהיא מזהה שם מספר מחבלים, שאני אפתח לה את הנצרה בשביל שהיא תוכל לבצע ירי, ושם בעצם זיהינו שהם נפלו. חשוב להגיד, אף אחד מאיתנו לא יודע איך להשתמש בקטלן. זו מערכת שאף אחד, זו הסמכה שצריך לעבור בצבא, אף אחד מאיתנו לא ידע. בערך 10 דקות כולנו הפכנו למומחיות במערכת, יודעות בדיוק איך להפעיל אותה, איך לראות, איך תפעיל כל מעצור. פשוט לומדים ככה בשטח באותו רגע, איך להתמודד עם סיטואציה. ברגע שחוצים אותך 50 מחבלים ושאתה רואה סרטונים ושאתה יודע שהציר הוא מאוים נ"ט ו-RPG ומחבלים בכל פינה, אז בוודאי שאתה אומר, טוב, אולי אני עוד שנייה הקורבן הבא. בשלב הזה, תוך כדי הלחימה, כשהן נתקלות בעשרות מחבלים ומחסלות אותם, מפקדת הפלוגה סרן קרני מקפיצה לזירה טנק נוסף, טנק שלישי, מניצנה, בפיקודה של המת"קית סמל אופיר. עכשיו יש כבר 3 טנקים עם שריונריות. מה שהפיל את המשקולת זה לראות 50 מחבלים נוהרים לכיווני, לכיוון הרכב, לכיוון הקטלן, לכיוון הטנק. שם מיכל התחילה לנהל מגע עם האויב, ובאמת להוריד כמה חוליות RPG ולבצע ירי פגזים למרחב. מרגע שקרני אמרה לי לעלות על פילדלפי, לנסוע לכיוון עזה, הבנתי שזה דבר רציני, זה לא משהו רגיל שאנחנו עושות מדי יום. תחושה של אדרנלין בגוף, להעליב את הצוות, להכין אותו למשהו אמיתי שאנחנו מתכוננות אליו. אחרי ניהול לחימה של בערך 2 שעתיים, אז הטנק של הסמלת שלי, שיצאתי יותר דרומית ממני, מגיע אליי, והמ"פ שלי נכנסת בטנק של הסמלת שלי, ואנחנו מנהלות לחימה, אני והמ"פ שלי, 2 טנקים ביחד, ואנחנו יוצאות להתקפה לעבר הגדר. כשמה אתן רואות מולכן? אנחנו רואות, דבר ראשון, את השיירות עצים שהיו במחבלים, שרופים, רואים את הגופות של המחבלים. תוך כדי אנחנו גם מבצעות ירי על מנת לוודא באמת שכולם מתים, ואנחנו מגיעות לפרצה בגדר. יוצאת להתקפה, יש מקלעים לוודא השמדה על כל מה שנמצא במרחב, ואם חשבנו שה50 מחבלים זה כאילו כביכול הסוף, זה רק ההתחלה, ומשם התחיל לגלגל כבר ידיעות על חולית. אנחנו מבינים שככל הנראה שבני ערובה הם מחבלים בתוך היישוב. אני האחור בגדר לא יוצא לי מהראש, אני משאירה שם את הטנק של המפקדת מחלקה, ואני אומרת לה, לא משנה מה שמגיע מאותו ציר, את יורה. יש לך חישור, אם יש לך ספק, כמובן להבחן, אבל לא משנה מה שמגיע מכיוון צפון לדרום, אש שלך, ומתחילה תנועה עם המח"ט ועם כוח של אותה ניצנה לכיוון חולית. הנגד בעצם מזהה 2 מחבלים על הציר, ומדווחת לי שהיא מזהה 2 מחבלים, ואני עומדת לה פשוט דורסת את המחבלים. היא פשוט דורסת את המחבלים וממשיכה הלאה, ומונעת עוד, מה שנקרא, עוד התקרבות שלהם למרחב. פשוט דרסתם מחבלים? כן. מגיעים לכניסה של היישוב ורואים את השער סגור, ומגיע אליי חייל לא כאילו מטושטש כזה, רץ אליי בהלה, מרים את הידיים וצועק מחבלים, מחבלים, תכנסו ליישוב מחבלים. ואנחנו פורצים ליישוב, לוקחים תנופה עם הטנק, שוברים את השער הצהוב. ומתחילים לדהור לכיוון ההכוונות עם הכוונות ידיים של אותו חייל, והוא מצביע לי לטור ואומר לי, תראי לשם פגז, יש שם מחבלים. אני שואלת אותו בחזרה, יש שם אזרחים? הוא אומר לי, לא יודע, תראי לשם פגז. אני מחליטה לא לראות לשם פגז, אנחנו מדברים על יישוב ישראלי. אני יורה אש מקלעים לכניסה של הבית. אנחנו בעצם נלחמים בתוך חולית, יש שם גם אש מהמטעים מבחוץ, גם אש בפנים, הטנק מבצע ירי גם מקלעים וגם פגזים, גם בתוך היישוב. בעצם לחימה מאוד מורכבת. המחבלים לא נלחמו בטנק, הם נלחמו וכשהגיעו הטנק הם או ברחו או מתו, והם הרגו עשרות מחבלים. הלחימה רגע התגלגלה שם עד אזור 8 בערב, עד שווידאנו שהשטח נקי, שיישוב חולית רגע זוקה, ואפשר להוציא את האזרחים החוצה. פעם ראשונה שאת יורה בבני אדם, במחבלים. אני מרגישה שזה בדיוק כמו שהכינו אותי לזה, בהכשרה, יש ממש תרגולות לכל דבר, ופשוט עושה מה שהמוח יודע ומה שהידיים יודעות. הצלתן הרבה מאוד חיים בחולית בסופו של דבר.
ובכלל באזור. נכון. כשאתה באותו רגע באירוע, אתה לא חושב, רגע, אני מציל אותו, אני מציל את הבית הזה, אתה מבין שיש פה מחבל ואני חייב להרוג אותו לפני שהוא מגיע לאחד מהיישובים שלי. כמה שעות נלחמתן ברציפות? בסביבות 17 שעות. בתוך הטנק? כן. טוב. הטנקיסטיות שהגיעו עם הטנקים שלהן בעצם שברו את ההתקפה. בשתי המקומות שהטנקים נתקלו ממש באש המחבלים, מחבלים ברובם חוסלו ומי שלא פשוט ברח כי הוא הבין שאין לו סיכוי, והבנות בתוך הטנקים, הלוחמות, עם 3 טנקים בשלב הזה של ההתקפה, נלחמו בצורה נהדרת. נלחמו בדרך שהם לכאורה גם לא הוכשרו אליה. ביצעו ירי בתוך יישובים ישראלים, נסעו על כבישים, ואני חושב שבזכות הפעולות האלה במרחב הזה, נמנעה התקפה גם דרומה יותר. כל יישובי חבל שלום, החלוציות, לא הגיעו אליהם מחבלים, בזכות ההגעה של הכוחות מחטיבת פארן והטנקיסטיות שהיו כל כך משמעותיות בשלב הזה של ההתקפה. זה בעצם קרב השריון הנשי הראשון בצה"ל. זה סוג של קרב היסטורי מה שעשית. אז מה? מה זה משנה? המחבלים יודעים שהיה בנות בטנקים? לא. נראה לך שהם ראו את השיער של מיכל בורח מהג'אנטקס? לא. בנים, בנות, מה זה משנה? אמרת כל הזמן גיבורות והיסטוריה, ואני אישית לא מרגישה גיבורה, אני מרגישה שאני לוחמת, שהביאו לה פקודות והיא עשתה את העבודה שלה, ואני מאמינה שכל אחד עושה את זה. זה לוחמות הטנקים היחידות בעולם, מיומנות מאוד, מקצועיות מאוד. אין עוד חילות שיש בהן... לא. אין עוד חילות מערביים ובכלל שיש בהם לוחמות טנקים. זה ממש פרק בהיסטוריה, פרץ משהו ענק, גם בנות בשריון וגם לוחמות בכלל. הסתערו, חיפו, תפקדו, טיפלו בפצועים בצורה מעוררת השראה. אז הוויכוח הישן הוא מאחורי? אני חושב שזה כבר לא רלוונטי. אחרי המלחמה הזאת זה כבר יהיה ברור גם הצורך וגם הוכחת היכולת הברורה שהייתה כאן. הרמטכ"ל רב-אלוף הרצי הלוי מצא אתמול זמן באמצע הלחימה לפגוש את השריונריות שעשו היסטוריה. גם הוא יודע שאחרי מה שהן עשו ב7 באוקטובר, הסתיים הוויכוח על שילוב נשים בשריון. הבנות הללו הוכיחו, האישה שבטנק תנצח. או אם תרצו, פרחים בקנה ובנות לוחמות בצריח. ההיפוך קערה קורה וקורה מהר. סכנת חיים זה לא משהו שבן אדם צריך ויודע להיות מוכן אליו עד הרגע שבו הוא מגיע. עם כל התרגולים ועם כל האימונים, זו תחושה שאני חושב ששום דבר לא יכול לדמות אותה. אתה נכנס ליישובים דקה לפני זה, כי אתה רואה את החדרים השרופים, האינסטגרם מתפוצץ ורק בדיעבד אתה מבין בכלל את הסדר גודל של האירוע. אתה מבין שהקרב הוא לא קרב מול בני אדם. צלם אנוש לא היה כאן. והמטרה שלי היא להגן על אנשים. המטרה שלהם היא להרוג אנשים. והתחושות לראות את המחבלים נופלים בזכר הזה. כיף גדול, באמת משהו שאנחנו לא רגילים אליו. אבל עשינו את השינוי תודעה מאוד מהיר. פשוט הפעלנו. יש גם פחד, הרי מנסים להרוג אתכם. הפחד לא היה באירוע. אתה חושב על האזרחים שיושבים בבית ועל כל האנשים שצריכים אותנו שם. אתה מבין שאין מקום לפחד.